קצת, עוד. צוין! נהדר. אז חבר'ה, שוב, אתכם סבתא ברכה, גר במרתף אצל עדי. תראו, זה דבר מאוד פשוט. אני חיה במחתרת, ולכן לא הרבה אנשים מקשרים ביני לבין המון תופעות בעולם. אבל אני חיה מיליוני שנים. אני יצאתי ממצרים, אני כבשתי את כל אמריקה הלטינית, מגלן היה אצלי במעון, כשעוד הייתי בגלגול שהייתי מטפלת. אילון מאסק, מאיפה אתם חושבים שכל זה התחיל? הוא לקח אצלי קורס חינם אינטרנטי בפיננסים. עכשיו תראו, אם יש המצאה אחת, שאני כל כך מצטערת עליה עד היום, וזו המצאה שלי רבותיי, זה היציאה מחוץ לקופסה. למה יצאנו משם? למה? מה היה רע לנו להישאר שם? מה קרה? וחוץ מזה קופסה, תעשו לי טובה קופסה. מה, המוח שלנו קופסה? לא קראתם את המוח הגמיש של נורמן דויטש? רוצו עכשיו לקרוא. אתם תגלו שלחשוב מחוץ לקופסה זה כל כך 2022. אם הייתי יודעת שככה זה יהיה, הייתי חושבת פעמיים מחוץ לקופסה.